שלום לכולם, כאן ערן רייזר מטמפה, פלורידה. אנחנו הולכים להציג לכם עוד נכס מצוין של חברת קומן אינבסטמנטס. בואו נראה לכם את הנכס. אנחנו נמצאים פה ברחוב 3814 North 57th Street. הבית נבנה בשנת 2005, דבר אשר ישפיע באופן חיובי על התשואה מכיוון שתחזוקת הנכס היא מאוד משמעותית. צינורות PVC חדשים, גג חדש בעל 5 שנים עם עוד 10 או 15 שנה תוחלת חיים עליו, וכמובן בית מבטון. בואו נראה לכם את הנכס. קודם כל מבט קצר לרחוב. יש נכסים מאוד יפים צמודים לבית, כפי שאתם יכולים לראות. רחוב מאוד יפה, מאוד שקט, עם גישה נוחה מאוד לבתי ספר שקרובים, מוסדות חינוך ולמרכז העיר. שוב מבט קצר לרחוב. בואו ניכנס לבית. כפי שאתם רואים, זו בעצם החניה. יש פה מקום לשתי מכוניות, ועוד כמובן ברחוב עצמו. שוב חצר קדמית עם עץ מאוד יפה. בואו נתקדם לנכס. הנכס, כפי שאתם רואים, מצב החיצוני מצוין, צבוע כראות. אוקיי, זוהי הכניסה, זהו הסלון. סלון מאוד גדול, חלונות גדולים. זהו הנכס לפני השיפוץ הקוסמטי שנותר לעשות פה. כמובן הצבע חדש ויפה. שוב סלון מאוד גדול. כפי שאתם רואים, התכנון של הבית הוא מאוד יפה. יש פה בעצם ריצוף. זהו בעצם תהיה פינת האוכל, יציאה לחצר, מטבח מאוד גדול עם הרבה ארונות לאחסון, תוכנית פתוחה, פונה לסלון, מאוד יפה. שוב מבט על המטבח, הסלון הגדול. בואו נתקדם למקלחת ולחדרים. זוהי בעצם המקלחת הראשית. גם מקלחת במצב מצוין, כפי שניתן לראות. הכל במצב חדש, תקין, מוכן לכניסת דייר באופן מיידי. שוב זהו חדר השירות. יש פה עוד ארון לאחסון, מאוד חשוב לדיירים האמריקאים. זהו בעצם חדר השירות, זהו גוף החימום, הלא הוא הדוד. פה יש מקום למייבש ומכונה. בואו ניכנס לחדר הילדים. זהו חדר ילדים אחד, גם חדר בגודל טוב לילד. יש פה ארון. כל חדר יש ארון וחלון. כמובן יושמו וילונות על כל החדרים, כמו שאנחנו שמים בכל הנכסים שלנו. זהו החדר השני. כפי שאתם יכולים לראות, יש פה ארון מאוד גדול, חדרים מאוד יפים, מרווחים. אנחנו נכנסים עכשיו ליחידת ההורים. זהו כבר חדר יותר גדול מחדרי הילדים, ארון הרבה יותר גדול, חלון מאוד מאוד גדול, כפי שניתן לראות. שוב, זוהי המקלחת, גם הכל במצב מצוין כחדש. שוב מבט על המקלחת. בואו נתקדם. זו יחידת ההורים. נעבור עוד פעם. חדרי הילדים מצד שמאל, מקלחת. שוב מבט על פינת האוכל, המטבח היפה, הסלון המאוד גדול. בואו נראה לכם את החצר האחורית. יש פה שכנים טובים. זוהי החצר האחורית של
כפי שאתם יכולים לראות. לא מזגן, שמנו גם כלוב ממוגן. כפי שאתם רואים, החצר היא מאוד מאוד גדולה, מגודרת, עצים יפים, כפי שניתן לראות. בואו נתקדם לקדמת הנכס. נסכם את מה שראינו פה. מבט נוסף על הרחוב. ובכן, לסיכום, זהו הנכס, נכס מצוין שנבנה בשנת 2005, בעל צנרת חדישה, מערכת חשמל לפי קוד, גג חדש, חצר גדולה, 3 חדרי שינה, בנוסף סלון מרווח או גדול, פינת אוכל, מטבח פתוח, חדר שירות, נכס מצוין, רחוב שקט, מיקום טוב, מחיר אטרקטיבי. לפרטים 03-763-6541, שוב 03-763-6541. תודה ויום טוב מחברת קומן אינבסטמנט.